ערב טוב בעמדת השידור בטדי, ערב שכולו אדום צהוב, ערב של דרבי ירושלמי. תארו לעצמכם תסריט שאף אחד לא דמיין אותו עשרות שנים, גם לא לפני שנתיים וגם לא לפני חודשיים. והתסריט אומר שתי הירושלמיות בפלייאוף העליון, שני משחקי דרבי בפלייאוף העליון. מכבי חיפה, הפועל באר שבע ומכבי תל אביב צריכות לעבור פעמיים בטדי כדי להיאבק על תואר האליפות. וזה יכול לקרות, כי ערב המחזור הזה שתי הקבוצות האלה היו בתחום הפלייאוף העליון. הפועל ירושלים רביעית, ביתר ירושלים שישית, היא כנראה עוד מעט תצא מהמקום הזה עם הפועל חיפה אכן מנצחת, אבל שתי הקבוצות יכולות להיות בפלייאוף העליון. זה דבר אפשרי, ומה אני אגיד לכם, אם הקרוז כאן בטדי מנגן לפני המשחק שירים של הביץ' בויז ולד זפלי, בטדי הכל יכול לקרות. ערב טוב מוטי. ערב טוב רמי. תשמע, זה חזון או חלום שהלוואי ויתגשם, כי אנחנו נרוויח, כדורגל הישראלי ירוויח. כן. ובואו נראה ישר את ההרכב שוב של הפועל ירושלים היום, עם אדלי בשער, יאו מימין, שלום משמאל, שני הבלמים גלאזר ומלמוד, נאור, אשטה וסדריק דון בקישור, בדש מימין, בוטקה משמאל וטוגוי במרכז, טוגי, טוגי במרכז ההתקפה של הפועל ירושלים. אבא של ארבע נינג'ות, ככה הוא אומר, אורן קלינפלד, מנהל את המשחק היום. שני הקפטנים, קריאף ונאור, וקרון עבר ינהל את העניינים, רוי ריינשרייבר ומשה בוחבוט יעזור לו. וההרכב של ביתר, דיברתם על זה כבר, חיסורים בעיקר של ניקולה אסקו, שזה מאוד מאוד משמעותי, אבל עדיין איתמר ישראלי בשער, עם עמית כהן וגרצ'קין שני המגינים, דגני ודהן שני הבלמים, קריאף, יונה ותומה הם שלושת הקשרים, אספריה מימין, שוע משמאל וסתיו נחמני במרכז ההתקפה. הכל מוכן לשחיקת הפתיחה, כדור הפתיחה יהיה של הצהובים של ביתר ירושלים. גרינפלד מקבל עכשיו את האות ואנחנו עם המשחק. הפועל ירושלים ניצחה בדרבי בסיבוב הראשון והיא רוצה להשיג ניצחון כפול. ובכלל, כאשר שתי הקבוצות האלה חולמות על פלייאוף עליון, כל עוד ביתר ירושלים תמשיך בתנופה, לפחות התנופה ההתקפית שבה היא נמצאת בזמן האחרון, והפועל ירושלים תתקן קצת את הנסיגה היחסית ביכולת שלה במשחקים האחרונים, שתי הקבוצות יכולות אכן לתפוס את המקומות בפלייאוף העליון. כן, הפועל ירושלים צברה כמות נקודות כזאת שהיום, אתה יודע, עוד 4-5 נקודות, גם אם זה לא יהיה היום, די יבטיחו לה את הפלייאוף העליון. וביתר ירושלים, כמו שאמרת, צריכה להמשיך בתנופה, כי ביתר ירושלים, כשמסתכלים על הטבלה, היא גם 4 נקודות בעצם מהמקום שמסובך בחלק התחתון, ולכן ביתר עדיין במצב של להסתכל לשני הצדדים. כן, ואם אתה מדבר על להסתכל לשני הצדדים, אנחנו עדיין תחת הרושם של השישייה נגד מכבי נתניה, אבל צריך לזכור, כשאתה מסתכל על הטבלה ואתה רואה שביתר ירושלים ספגה 34 שערים ב-16 משחקים, הלכתי אחורה 13 שנים לאחור, רק קבוצה אחת ב-13 השנים האחרונות הגיעה למספרים כאלה, זו הייתה הפועל אקו, לפניה זאת הייתה מכבי אחרי נצרת, עם מספרים כאלה אחרי 16 מחזורים, ושתיהן ירדו ליגה. וביתר ירושלים, אם יש משהו שצריכה לשפר, זה באמת לעניין ההגנה והספיגות המרובות. אבל מי אנחנו שנתלונן? 6-3 כאן נגד נתניה, פעמיים 3-2 בשני המשחקים האחרונים של ביתר ירושלים, ונראה אם גם היום ייפלו כאן שערים. מספר 5 של הפועל הוא יאו, זה שכבש את שער הניצחון בדרבי הקודם.
וקריאף משחרר את ה... את הלחץ ומזמין עכשיו, ביתר מזמינה עם הנעת הכדור הזאת, לחץ חדש של שחקני הפועל ירושלים. ישראלי לא נבהל מהלחץ הזה. נאור לוקח את הכדור הזה. יאו. מכניס כדור טוב מאוד. לבוטקה, ובוטקה נבלם לקרן על ידי מספר 20, טהן. פתיחה טובה של הפועל ירושלים, מאוד מאורגנת. כדור עובר יפה בין השחקנים, התנועה של השחקנים לקבל את הכדור היא תנועה טובה, היא גם עושים דבר מעניין באמצע בין טוגי לסדריק, נדבר על זה אחרי הקרן. ואת הקרן ייקח פדש. קצר. אבל בכל זאת הפועל מצליחה להוציא לא פעיטה אלא איזשהו גלגולון לעבר המסגרת. בינתיים בוטקה מנסה לגונן על הכדור מול גרצ'קין, והכדור הזה יהיה של ביתה. כן, אז אפשר לראות שבוטקה וסדריק מחליפים ביניהם כל פעם את המיקום. כל פעם מישהו מהם הולך לשחק באגף השמאלי והשני נכנס לקישור לאמצע. זה מין התקפי, זה הופך להיות 4-4-2, הגנתי זה 4-3-3. זה דבר מעניין שהפועל ירושלים מנסה להפתיע את ביתר, את ביתר עם החילופים האלה והשחקן ההתקפי הנוסף בקישור. שואה מוביל לטבלת הבישולים בליגה עם 9 בישולים, רק לשם השוואה, מלך הבישולים בכל אורך העונה שעברה היה אצילי עם 10 בישולים. לשואה כבר עכשיו יש 9 בישולים. וראית בכדור הראשון שהוא קיבל איך 3 שחקנים של הפועל ירושלים מהר מאוד מקיפים אותו כדי למנוע ממנו מסירה קלה. והנה שוב שואה, ושוב הפעם זהו בטה שניגש אליו. ורוני, אני מבין שלא כל האוהדים שבאו לראות את הדרבי נכנסו לאצטדיון טדי בינתיים. נכון, בביתר מתלוננים על דוחק מאוד מאוד גדול בכניסות. אומרים שיש עוד אלפי אוהדים שתקועים שם בכניסה. לטענתם אולי לא פתחו מספיק שערים כדי שכולם יוכלו להיכנס. אומרים שדיווחו לכל בעלי התפקידים שצריך, מאוד מקווים שזה ייפטר במהרה. וכל האוהדים שעוד תקועים בחוץ יוכלו להיכנס כאן בביחה. כן, היציע הדרומי והמערבי מלא, כמעט עד אפס מקום באוהדי ביתר ירושלים. האוהדים של הפועל ירושלים ביציע ממול היציע המזרחי. ולך תדע, אם יהיו כאן דרבים בפלייאוף העליון, בכלל אם שתי הקבוצות יהיו בפלייאוף העליון, אולי נזכה לראות גם את היציע הצפוני מתמלא. בוטקה מחפש את הדרך, מוצא את הדרך, מכין כדור טוב מאוד, אבל צפוף מאוד שם בהגנה של ביתר ירושלים. ביתר יש כאן עבירה על אספריה. הראל שלום עם העבירה הזאת. קריאף מספר 20, דהן השלים 90 דקות מלאות בכל 4 המשחקים האחרונים. קודם לכן הוא מיעט לשחק, דהן, היום הוא תופס מקום בחוליית ההגנה של ביתר ירושלים. הכדור הזה הולך לעבר אספריה וזוכה לתשובה הולמת של ההגנה השחורה האדומה של הפועל. השטה פדש השטה כמעט ומאבד את הכדור, לחץ של מספר 21, עדי יונה בן ה-18, שכבר הראה לנו שיש לו כדורגל.
שקרה לנו בהזדמנויות קודמות. ודהן עושה שוב את העבודה שלו ומרחיק את הכדור לחוץ. בדש עם ארבעה שערים העונה להפועל ירושלים, שניים מהם מהנקודה הלבנה. אני חושב אבל שהיכולת של בדש, המשמעות שלו גם בקבוצה היא מעבר למספרים, מאוד מאוד משמעותי בכל מה שקשור להחזקת כדור, לניהול המשחק, לתת את השקט לקבוצה כשהיא צריכה אותו. זה עונה, לא רק העונה הזאת בכלל, שחקן מאוד חשוב כאן בהפועל ירושלים. סדריק בא מצוין כדי לקבל את הכדור מבוטקה, מאיים על השער וסוחט קרם. זה היה סדריק עם הפעולה האחרונה שקצת הפתיע, כי גם חברים שלו חיכו לכדור רוחב, אולי אפילו איתמר ישראל חיכה לכדור רוחב והוא ניסה לבעוט לפינה הקרובה, אבל ישראל יגיד מהר. סדריק פעם רביעית העונה בסך הכל שהוא פותח בהרכב הראשון, והנה עוד ניסיון שהפעם רחוק מהמסגרת, הניסיון של בוטקה. יוסי אבוקסיס ביציע, מי שמנהל על הקווים את המשחק במקומו הוא גל כהן. אולי סוף סוף נצליח לראות התקפה משמעותית ראשונה של ביתר ירושלים, והתשובה היא לא. אפילו את החצי ביתר לא עוברים, הפועל פרוסה יפה מאוד ונהנית מאוד מאיבודי הכדור האלה של ביתר ירושלים. פתיחה רעה של ביתר, לא מצליחה לחבר 2-3 מסירות, מאבד את הכדור מהר מאוד ורואה את הפועל ירושלים משחקת כדורגל לא רע בכלל. בוטקה נאור, התערבות של עמית כהן, עמית כהן מספר 28 היום בהרכב הפותח, הוא זה שכבש את שער הניצחון בדרבי העונה בגביע הטוטו. צריך לצאת מהלחץ עליו, השטה, כדור לא מדויק של גלאזר, אבל יאו מקבל הזדמנות למסור יותר טוב והוא מוצא את בדש. בדש מנסה לשלוח בין שניים את השטה והכדור הזה יצא החוצה אחרי שדגני מגונן עליו. ביתר צריכה להכניס למשחק שני שחקנים שהם מאוד מאוד משמעותיים. אחד זה תומה בקישור שאנחנו לא רואים אותו בכלל, הוא לא קיים, הוא לא נוגע בכדור, ואת שואה. נכון שהפועל ירושלים שומרים אותו, נכון שמסוגרים אותו, אבל השחקנים של ביתר צריכים לחפש אותו ולהכניס אותו למשחק, כי בדרך בסוף הוא זה שמפעיל את הספריה, הוא צריך גם להפעיל את סתיו נחמני. זהו, שצריכה לחפש גם את הספריה, שחקן ששווה לה 8 שערים בינתיים העונה. בינתיים הוא מקבל את הכדור רחוק מהמקום שבו הוא אוהב לקבל את הכדור הספריה, אבל זה עוד יבוא, זה עוד יבוא. השבוע ימלאו לו 34 להספריה. בינתיים הפועל ירושלים עם 4 ניסיונות, 2 מהם למסגרת, וכל זה ב-12 הדקות הראשונות, וזה מה שנקרא פתיחה טובה. גרצ'קין, תומה, ת
אוטומה, אגב, מוטי הוכיח את יכולת הכיבוש שלו, הוא כבש שלוש פעמים בשלוש המשחקים האחרונים, ויכול להיות שהוא זה שיכול למלא את חסרונו של ניקולא אסקו. בגלל זה אמרתי קודם, שאני מחכה ששני שחקנים של ביתר יכנסו למשחק, שהם משמעותיים, אחד זה אוטומה, והשני זה ירדן שוע, כי בסופו של דבר, אספריה שציינת כמה הוא חשוב בחלק הקדמי, צריך את הכדורים שלהם כדי שיתחילו להפעיל אותו לעומק. ואנחנו מדברים על כולם, והבמה הראה לנו מספר 9, נחמני, הוא מספר 9, הוא כמעט ולא שיחק, הוא מקבל היום הזדמנות לראשונה מאז המחזור השלישי בהרכב הפותח. הוא הכי תלוי בכל אלה שסביבו, כי בסופו של דבר הוא די חלוץ רחבה שאוהב לסיים את ההתקפות, ובינתיים הוא לא מצליח לקבל אפילו כדור אחד. כן, כמו במקרה הזה, שהכדור נלקח עוד לפני שהגיע אליו, ויש כאן לחץ ועבירה. אין עבירה, יש שער. לא, יש, כן. נראה לי שקצת באיחור, אבל... כן, הוא הצביע על קו האמצע, ולא רק אברמו והבוקסיס מתפלים, בסופו של דבר גרינפלד מורה על עבירה. כן, כי זה היה נראה, אנחנו חשבנו שעבירה, אבל לא הייתה שליקה. כן, עבירה של קריאף, ובישול של קריאף לשוע. אבל בוא נגיד שבסוף כל הרגע הבלגניסטי הזה, ההחלטה האחרונה היא נכונה. הייתה פה עבירה של קריאף, הוא דוחף עם שתי ידיים. נראה שזה היה מלמוד. כן. וההחלטה היא נכונה. והכרוז של הפועל ירושלים מודיע במהירות ובשמחה, אין שער. עמית כהן מחכה שיוציאו את הכדור הנוסף מהמגרש, ואז הוא יוכל למצוא את אחד החברים שלו בהוצאת החוץ. למה הוא חכה עכשיו? שיבוא מישהו, ומישהו שבא זה אדיונה. לאזר בוטקה ניסיון התערבות של סדריק, אבל הכדור שוב חוזר להיות צהוב. נחמני פותח לצד ימין, תומה מקבל את הכדור באמצע, אספריה עובר לצד שמאל, שוע עכשיו לצד ימין, ונחמני מבקש את הכדור, שוע הולך אליו ושום דבר לא יוצא מזה. שוע רואה שהוא לא מקבל את הכדורים בצד שמאל, אז הוא עובר ימינה, גם בא קצת יותר לאחור כדי להכניס את עצמו למשחק. זה היה ניסיון לא רע שלו. אפשר להגיד שמאז אותה חטיפת כדור והשער שנפסל, ביתר פתאום גם התעוררה קצת, מתחילה יותר להחזיק בכדור, ונכנסה למשחק. שוע. קרצ'קין. כדור טוב לרחבה, אבל זה יהיה כדור חוץ בסופו של דבר אחרי הניסיון הזה של נחמני. כן, ועל זה דיברנו, שאמרנו איפה סתיו נחמני, אז כשהוא יקבל את הכדורים הנכונים, וזה היה כדור טוב של גרצ'קין, סתיו נחמני יודע לבוא לפינה הקרובה, להקדים את הבלם, אמנם הוא לא פוגש טוב את הכדור, אבל זה היה לא רע בכלל, וביתר, כמו שאמרתי קודם, מאותה חטיפת כדור עם העבירה והשאר שנפסל, נכנסה למשחק. נחמני כבש 4 פעמים בעונה שעברה לנוף הגליל, העונה יש לו 2 שערים בגביע טוטו, עדיין מחפש את שער הליגה הראשון שלו במדי ביתר ירושלים. שריקה של גרינפלד, והכדור יחזור לביתר.
אליאף רוצה את הכדור, אבל זה הולך אל כהן, ומשם חזרה לדגני. גלאזר. הנה ההזדמנות של הפועל, תהיה כאן ביתה לשער, אבל הכדור נתקל בדגני, עוד ביתה, עוד מגן של ביתה, ירושלים חוסם את הכדור מלהגיע למסגרת, ובינתיים הכוון מרים את הדגל לנבדה. הייתה שם, כאן, הנה, אתה רואה את סדריק שוחר, בניסיון ביתה שלו היה תיקול עליו, לא בראשון, בשני, כאן הכדור חזר אליו, וכאן, בביתה הזאת, שם הכניסה מאוד מאוד גבולית, אולי צריך לראות את זה קצת יותר מקרוב. השאלה אם זה מספיק בשביל עבר לבדוק אם צריך כאן יותר משריקה לנבדל, אולי עבירה על סדריק בתוך הרחבה, אבל כנראה שלא, והמשחק נמשך. סדריק מעורב מאוד בדקות הראשונות, סדריק ושחקן שתרם להפועל ירושלים שלושה שערים העונה, שחקן שהגיע לנוער של הפועל ירושלים ובינתיים מצא את המקום שלו בבוגרים. כן, רוב המשחקים הוא קם מהספסל, היום כאמור זו בסך הכל הפעם הרביעית שהוא בהרכב הפותח. אז בריאה בינתיים פורס את הידיים לצדדים כאילו הוא בא בטענות, אני לא יודע בדיוק למי, אבל הוא לא מספיק מעורב במשחק. עכשיו הוא מנסה, מתקל, ותוך כדי כך גם עבירה, וזה לא יוסיף לשקט הנפשי של אספריה. כן, הרמת ידיים שדיברת עליה קודם, כי הוא חשב שישנה שם עבירה עליו, שגרינפלד לא שרק בכדור שנמסר אליו, ואז עכשיו הוא קצת כועס, אז הוא גם חוזר ועושה בעצמו עבירה. נדיר מאוד לראות את אשטה, האיש שקם ומתאושש כרגע מהעבירה הזאת. נדיר מאוד לראות אותו בהרכב הפותח של הפועל ירושלים, פעם שנייה העונה. הנה כאן, בסך הכל, אספריה חשב שאיירן שלום דוחף אותו, ובגלל זה הוא רצה את העבירה. בקיצור, אספריה לא שקט, בינתיים, וזה לא טוב לביתה ירושלים. חומה של שניים, לקראת הכדור של בוטקה. לא, בוטקה מוותר על הביתה, שוע נמצא שם כדי להרחיק מתוך הרחבה. גם אספריה שם, נותן לכדור הזה לצאת החוצה. שהייתה נגיעת יד של תומה, שופט כנראה לא רע. זה להמשיך, גם אני ראיתי שהייתה יד. שועה לוקח את הכדור, אבל אין לו עם מי לשחק. יש לו רק את נחמני בצד שמאל, אספריה מחוסה לגמרי בצד ימין. והנה אני רואה ששועה עם תנועות הידיים שלו, כנראה מסביר לנחמני איפה להיות כדי לקבל את הכדור. בינתיים פה הייתה, היו פה התקלויות של רגליים בין איזה ארבעה שחקנים. זאת הייתה הראשונה, זה לא נגמר פה. זה ממשיך. הנה כאן הוא דרך עליו גם, בלי לראות אותו בכלל, השטה, והיה שם עוד שחקן שדרכו עליו על הדרך. זה היה דהן. כולם בסדר. ראשון לכדור, מסדר אותו לנחמני, ונחמני עושה טעות כאשר הוא מחזיר את הכדור ליונה שהיה מחוסה על ידי שני שחקנים, והיה יכול ללכת לבד עוד כמה צעדים, אולי אפילו להם על השער.
חשב שאם הוא ייתן ויקבל חזרה את הכדור פנים, הוא יגיע למצב יותר טוב. יאו. רק שלוש הקבוצות המובילות את הליגה, מכבי חיפה, מכבי תל אביב ובאר שבע, כבשו יותר שערים מביתר ירושלים העונה. ביתר ירושלים יש 26 כיבושי ליגה, 13 מחצית מהם באו בארבעת המשחקים האחרונים. כן, וההבדל הגדול זה החלק הראשון שדיברת עליו, זה הספיגה. כן. אם אתה מסתכל מה מכבי תל אביב ספגה לעומת מה ביתר ירושלים ספגה, זה בערך הפער של הנקודות שיש גם בין הקבוצות, לא רק מכבי, גם חיפה ובאר שבע. יש עוד דבר שביתר ירושלים צריכה לשים לב אליו, היא רשמה ב-16 המחזורים הראשונים 9 הפסדים, יותר מכל קבוצה אחרת, והיא בכל זאת נמצאת במקום השישי ערב המחזור עם שאיפות לפלייאוף העליון. אבל גם להפועל ירושלים יש שאיפות, ובתום עוד מעט 24 דקות לדרבי, נכון לרגע זה קשה לנו לראות לאן זה הולך, לאן הדרבי הזה הולך. יהיו דקות טובות מאוד של הפועל בתחילת המשחק, פה ושם גיחה של ביתר ירושלים. עכשיו בוטקה מאבד את הכדור, פועל ירושלים 5 משחקים רצופים בטדי בכל המסגרות ללא ניצחון, מזה 4 הפסדים. יש כאן עבירה של קריאף על סדריק. בדש הופך יפה מאוד, יאו. בדש פנוי למסירה משום ששניים על יאו. בדש מגיע, בדש מקבל, בדש מוסר, וגרצ'קין נותן את הכדור לתומה. תומה צריך להוציא את המסירה, הוא משתהה. שואה מעביר את הכדור למחצית המגרש של הפועל ירושלים, ועכשיו עדי יונה, וגם הוא מעביר את הכדור. אתה רואה ששתי הקבוצות בסגנון שונה לגמרי. הפועל ירושלים יותר מחזיקה בכדור, הרבה יותר מסירות קצרות למרות המסירה הארוכה הזאת. ביתר מרוויחה את הכדור, היא לא מתמזמזת הרבה באמצע עם מסירות, היא ישר מחפשת את הכדור הארוך. בינתיים זה לא מביא לא את ביתר ולא את הפועל ירושלים להזדמנויות טובות. גלאזר עד הערב, גלאזר שיחק 35 דקות העונה בליגת העל ב4 הופעות מהספסל, הוא פותח היום בפעם הראשונה. גרצ'קין, קריאף, דגני, שוב דגני, מגיע לו מזל טוב, מחר הוא בן 34. רצ'קין, דהן, תומה, עושה יפה את הסיבוב, וסוף סוף ביתר ירושלים הוציאה את הפקק מהבקבוק, אבל שואה נתקע בפקק חדש, ושוב חוזרות המסירות לרוחב. עכשיו דגני יחשוב על מהלך, והמהלך הוא לתת את הכדור לשואה, ושואה יכול לבעוט לשער, אבל הוא מתמהמה.
חשב על זה, הוא חשב על זה, אבל הנגיעה האחרונה שלו הייתה ארוכה מדי לעצמו, ובגלל זה הכדור ברח לו. אבל זאת הייתה הכוונה, להשתחרר ולבעוט לשער. ואתה רואה, ביתר לא עושה הרבה, אבל כשהיא עושה, היא נראית יותר מסוכנת, יותר מאיימת בתנועה של השחקנים שלה מהר קדימה. אז פריאה לשואה. יש יותר מדי שחקנים של הפועל ירושלים שבקשים מאוד על ביתר את החדירה. גרצ'קין עם כדור לא טוב. קריאף מוריד את הכדור ליונה. יונה מוצא את שואה. שואה עם מעקב. מוצא! את נחמני, ונחמני לא מוצא את הרשת. זה סיון נהדר של נחמני. בסיבוב, ביתה מצוינת. אמן פה גול, אבל ראית איזה ביתה חזקה. בלי לחכות אפילו שנייה, מפתיע גם את השחקן שהיה לידו, גם את השוער. ועל זה מה שהתכוונתי. יכול להיות שביתר לא מחזיקה הרבה בכדור. היא לא תוקפת הרבה, אבל כשהיא כן תוקפת, אתה רואה שהיא מסוכנת, שהיא מסוגלת להפקיע שם. הפועל ירושלים מחזיקה יותר בכדור, הרבה מאוד מסירות, אבל בסוף אין איזה שום תכלס לכיוון השער. זה היה הניסיון השני של ביתר ירושלים, שמחפשת עדיין את הניסיון הראשון למסגרת. עדי יונה. שואה מפנה לו את הדרך. יונה עם שליטה טובה בכדור. מסירה טובה גם לנחמני. שואה עכשיו. יש לך פה שלושה שחקנים שנכנסו לעניינים. זה יונה, זה תומה, זה שואה. וברגע שהשלישייה הזאת כבר מעורבת במשחק, אז ביתר גם נראית הרבה יותר טוב. יונה. גרצ'קין. תומה. החליט להסיט את המשחק לצד השני, צד ימין. אספריה שם, כהן. תומה. שחקני הפועל ירושלים פותחים לו את הדרך, אבל תומה בסופו של דבר מוסר לאיש הלא נכון. טוגי לבדו במחצית המגרש של ביתר לא יכול לעשות הרבה. עדי יונה. שביר קרצ'קין. עכשיו מגיע שואה שרואה את התנועה הטובה של אספריה, אבל לא מוצא אותו. תומה. יונה. דן. גני שם את הגוף אבל לא מצליח למנוע את המשך ההתקפה של הפועל ירושלים. בדש. ובדש עם הכדור לאמצע, גני נמצא שם ומרחיק. שוב בדש עם פעולה מאוד אופיינית, שהוא הולך ימינה אבל בסוף שובר שמאלה כדי להיכנס עם רגל שמאל ואז להכניס את הכדור פנימה. זה כדור השני שהוא מנסה להכניס בערך מאותו מקום, וזה גם פעם שנייה שלא יוצא לו הכדור מספיק טוב כמו שהוא תכנן. של קריאף. שני הקפטנים. קוני נאור חוזר היום מצהובים. גלאזר להפועל ירושלים. סדריק מאבד את זה. תומה מקפיץ לנחמני, גם הוא מאבד.
זה עוד גני. כהן. מחפש את שואה, לא מוצא אותו. ושוב, הפועל ירושלים. בדש. החלק הקדמי של הפועל ירושלים מאוד מאוד בינוני. שחקנים מקבלים את הכדורים באזור הרחבה והם לא עושים פעולות נכונות. ותראו את יונה, איזה שחקן נהדר. הוא בן 18 בסך הכל. לוקח על הגב שלו את ההתקפה הזאת. יונה הולך עד הקו, וסופו של דבר נבלם לחוץ. אבל למרות איבוד הכדור, צריך לתת לו המון מחמאות. מסכים איתך. אתה רואה את הכישרון, את החוצפה. ללכת עם הכדור, לא לפחד, לעשות דברים שצריך לעשות ולא להתחשב בגיל. בסוף המהלך קצת הגזים, ירדן שואה מאיר לו, ירדן שואה צריך לעודד אותו ולתת לו ביטחון ולא לא, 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 לא הוריד לו את הביטחון או לכעוס עליו. אני לא יודע אם הוא כעס עליו, זה בסדר שהוא מאיר לו, אם הוא עושה את זה בצורה הנכונה. כן, השאלה איך הוא העיר לו. דיברת קודם על החלק ההתקפי של ירושלים. צריך להזכיר שהפועל ירושלים בעשרת מחזורי הליגה הראשונים כבשה בכל המשחקים סך הכל 18 שערים, אבל בששת המחזורים האחרונים היא מצאה את הרשת רק בשלושה משחקים והנפיקה ארבעה שערים בלבד, אחד מהם שער עצמי. אז אלה הנתונים שהפועל ירושלים יודעת אותם, יודעת שצריכה לתקן אותם. יש לה הזדמנות היום מול ההגנה החלשה ביותר בליגת העל. תשמע, דיברנו בפאנל לפני המשחק על העובדה שהדרבי הירושלמי בעצם הוא כרגע הדרבי היחיד אתה לא יודע מי ינצח פה. שאתה בא לדרבי בחיפה אתה די ברור לך שמכבי תנצח, בדרבי של תל אביב די ברור לך שמכבי תנצח. הדרבי הירושלמי הוא דרבי די שוויוני ובינתיים הוא 35 דקות במשחק. זה מצדיק את זה. שוויוני. מצדיק את העובדה שבירושלים הדרבי הוא שוויוני. דגני מוותר על הקישור, מחפש את נחמני. גלזר. בדש. סדריק. מלמוד. בדש. שואה מלחיץ אותו. והנגיעה האחרונה של שואה. זה עוד דבר שביתר ירושלים הצליחה להוציא מירדן שואה, את החזרה הזאת להגנה, את העזרה ההגנתית, לא רק לעמוד למעלה ולהסתכל על כולם, אלא גם לעבוד כשצריך מפעם לפעם עבור הקבוצה. זו אולי ההתבגרות שלו וההשתפרות שהוא מראה בתקופה האחרונה. עוד כדור של השטה. הדיונה מנסה ללכת קדימה והעבירה הזאת עולה להשטה בצהוב. צודק. צודק גרינפלד, עבירה מכוונת שכמובן מונעת מיונה לצאת למתפרצת מסוכנת. הייתה נגיעה גדולה של אספריה שבחיצון ככה שחרר אותו בין שלושה שחקנים. דקה 37, כרטיס צהוב להפועל ירושלים, מספר 6, דורקה, השטה. יאללה, תורן, חזק, חזק, לא לתת. הדור של דהן. גני. עכשיו שואה צריך להעיר לעצמו. פועל ירושלים יוצאת לעוד התקפה. זהו בדש. יאו. יופי של כדור לאמצע והצלה. איזה ניסיון של בוטקה שתוך כדי כניסה לרחבה בועט את הכדור לעבר השער, אבל זה לא נכנס. ביתר ירושלים עכשיו עם דגני, שמעדיף הפעם לכדרר ולא למסור את הכדור הארוך, למרות ששואה פנוי לו לגמרי בצד שמאל, בצד ימין, סליחה. תשמע, עוד מעט יהיה לנו חוזר. שני שחקנים עשו פה דבר ענק.
יאו עם הכנסת כדור מושלמת ואיתמר ישראלי עם הצלה גדולה. היחיד שלא עשה מספיק טוב זה בוטקה, הוא הגיע טוב לכדור אבל הוא לא הוציא מספיק עוצמה, כי אם הוא היה מספיק עוצמה הוא היה עושה מזה 1-0 קל. אז הנה בוטקה, בוא נראה שבאמת איתמר ישראלי עצר את זה וזה לא פגע בקורה. כן. התנועה שלו הייתה נהדרת לכדור, כן. אבל הוא שם את הרגל אולי לא מספיק חזק. בדש מקפיץ את הכדור קדימה, רצ'קין נמצא שם כדי לתת את זה לדהן. תומה מכניס את הכדור, תומה בין שניים, אבל שוב נחמני נשאר בתוסקן. בואו נראה איך זה קרה קודם בצד השני. יאו עושה את זה כמו גדול, בוטקה בא יפה. זה העמוד. זה היה בעמוד. כן. הכניסה שלו נהדרת, קצת חוסר מזל, אבל הוא צריך לעשות מזה 1-0. השטה מתקדם, אבל יונה חוסם אותו. עכשיו השטה ייזהר. שבעתיים כאשר הוא ניגש עם יונה, ויונה מוצא את שואה. שואה קצת מאבד את זה, קצת הרבה מאבד את זה. הפועל ירושלים יכולה לצאת להתקפה נוספת. סדריק, עכשיו אספריה, מעדיף שלא לתת את הספרינט כי הוא יודע שהוא לא יגיע לכדור הזה. נאור, גלאזר, בוטקה, שוב בוטקה, נאור, ואספריה גונב לו את הכדור, אין לו מספיק שחקנים, הצטרפות איטית מאוד של שחקני בית"ר ירושלים. שואה עומד בעיגול האמצע, רוצה את הכדור כדי לנהל את העניינים, ואספריה בא מצד שמאל. זה היה תומה שהתבענה קודם, ועכשיו הוא מקבל את הכדור להזדמנות נוספת. אבל בינתיים ההגנה של הפועל ירושלים מסודרת, כל אחד במקומו. אם היה איזשהו אלמנט של הפתעה בתחילת המהלך קודם לבית"ר ירושלים, הוא הלך לאיבוד. אין ספק שניקולה אסקו חסר, הוא מרגיש את זה, התקפה של בית"ר ירושלים בלעדיו זה לא אותו דבר. הנה שוב המהלך הנהדר שהיה קודם, יאו עם כדור גדול, תומה, בוטקה נכנס נהדר לפני המגן שלו, שם טוב את הרגל, חשב על משהו נכון, אבל היה צריך לעשות מזה שער. איתמר ישראלי קיבל מחמאות על הצלה גדולה, אז הוא לא הציל, אבל הוא היה שם. היד שלו הייתה במקום, גם אם זה לא היה בעמוד, זה היה רק בחוץ, לא בפנים. איתמר ישראלי יוצא כדי לקחת את הכדור הזה. ישראלי ספג 15 שערים בששת משחקי הליגה האחרונים. הפעם האחרונה שהוא לא ספג היה 0-0 נגד הפועל חיפה. אנחנו 4 דקות להפסקה בדרבי הירושלמי, ללא שערים וללא שום דרך לדעת מה יקרה בדקה הבאה. זו יכולה להיות הפועל, זו יכולה להיות ביתר. בדש, עבירה של טוגי, דגני, דן,
יאו רוצה את הכדור על הקו, אבל מי שמקבל אותו הוא סדריק. גם בוטקה על הקו בצד השני מבקש את הכדור. הפועל לא הולכת לצדדים, לא הולכת לקווים, ומאבדת את הכדור באמצע. תומה מאבד אותו גם. אין כאן עבירה, וביתה ירושלים יכולה לצאת. שועה עם כדור טוב, יונה מחזיר לו. אספריה עושה את הדערה, שועה לא יכול למסור לו כי אספריה כבר בעמדת נבדל. שועה מסתבך שם מול שניים, ובוטקה לוקח לו את הכדור. הריצה הזאת של אספריה סיפחה את שועה. כן, רצה לתת לו, אבל הוא לא מצא את השנייה הנכונה. ואז כמו שאמרת, הוא כבר היה בנבדל, הוא ויתר על המסירה. שועה בשלוש-ארבע פעולות האחרונות שלו רק מאבד כדורים, הוא צריך להירגע עם שתיים-שלוש פעולות פשוטות שיחזירו אותו למשחק, ולא כל הזמן לחפש את מה שהכי קשה. כדור של דגני, כהן. שועה. אספריה, שועה, דגני, כהן, עמית כהן, נכנס פנימה לאמצע, נותן את הכדור לתומה. אנחנו בדקה 45, שועה, ארבעה שחקנים נכנסים לתוך הרחבה, אבל ההגנה של הפועל ירושלים היא זו שמגיעה לכדור, ויש כאן גם עבירה. ואנחנו נכנסים עוד מעט לשתי דקות של תוספת זמן, כאשר ניקולה אסקו שם, ניקולה אסקו, כן, עם הקפוצ'ון הצהוב. אל תדאגו, הוא לא סובל מקור, הוא בא ממקום ש תוספת זמן מחצית ראשונה, שתי דקות. גלאזר, סדריק, מלמוד, נאור, בדש, בוטקה, מקפיץ את הכדור, לא נכנס, עוד התאמה, והכדור הזה רחוק מהמסגרת, אבל ההתקפה של הפועל ירושלים לא נגמרה. זה כדור חוץ. כדור עוד גדול, הזדמנות של הפועל. כדור גדול של בדש, שהעביר את המשחק שמאלה לבוטקה, שגם הוא עשה פעולה נהדרת, אבל נדמה לי שזה היה סדריק שהיה קצר מדי ולא הגיע טוב לכדור. זה סוף המהלך, זה סדריק מתגנב פה ולא מגיע, ופה בדש נראה לי שיותר רצה להחזיר את הכדור לרחבה מאשר לבעוט לשער, אבל זה עם רגל ימין הפחות טובה שלו, וזה גם לא הלך טוב. ובדקה האחרונה של תוספת הזמן, קרן להפועל ירושלים. הנה בא כדור הקרן. אבל הכדור של הפועל ירושלים, עוד כמה שניות ישרוק גרינפלד, והפועל ירושלים רחוקה מהשער של ביתר ירושלים, וזה אומר שהמחצית הראשונה בדרבי מסתיימת ב-0-0. כן, 0-0 של משחק מאוזן. אמנם הפועל ירושלים קצת יותר מחזיקה בכדור, אבל המשחק הזה מאוזן כמו שחשבנו לפני שהוא התחיל. חינוך אופק ביטון יותר קשר מאשר סדריק, שבדרך כלל משחק בצד שמאל, מכניס פה עוד קשר, מחזק את השלישיית אמצע שלו. אופק ביטון יודע גם להצטרף מקו שני ולהפקיע שערים מפעם לפעם. שוב, כמו שאמרנו, סך הכל מחצית ראשונה מאוד מאוזנת,
איך אמר לי שי אהרון במחצית, אם זה היה קרב אגרוף, היינו מנצחים בנקודות. אבל פה הוא צריך לשים את הכדור ברשת כדי לנצח. בינתיים אספריה הולך לשום מקום. בוטקה משחרר את הפקק ונותן נגיעה ראשונה לביטון. והמסירה של ביטון לא טובה. ועכשיו תומה. קריאף משאיר את הכדור. כהן חוזר אל השוער, גל לפלר, מה חדש? כן, כפי שאמר מוטי קודם לכן, ניסו את דון סדריק באמצע, זה לא כל כך עבד מבחינתו של זיווריה, ולכן אופק ביטון נכנס במקומו, הוא מתבקש קודם כל לבצע עבודת לחץ מול שחקני הקישור של ביתר ירושלים, ובמידת האפשר כאמור להצטרף מקו שני ולנסות לכבוש, חוץ מזה מבחינת העבודה הגנתית, מרוצים בהפועל ירושלים. בינתיים כדור שהולך לקרן, לא. מה חדש אצלך, רוני? אז אומרים לשחקני ביתר ירושלים לשים לב קודם כל לשחקנים שמצטרפים מהקו השני, מבהירים להם, שימו לב, הפועל ירושלים משחקים מאוד התקפי, אז כל חטיפת כדור שלנו יכולה להסתיים בסופו של דבר בשער, לשחק קדימה, כל הזמן לחפש קדימה. ביטון מאבד את הכדור לקריאף, מנסה לקחת אותו, אבל קריאף בשליטה ומקבל שוב, ויש לו את כהן על קו ימין. יש כאן עבירה, כניסה של הראל שלום. השופט ניגש קודם כל לראות מה שלמה של כהן. הוא מזהיר את הראל שלום. אגב, בדרבי גביע הטוטו שהיה העונה, הראל שלום קיבל שני צהובים ואדום כשהוא יושב על הספסל, הוא לא שיחק בכלל. זה הישג יפה. כן. שועה עם הכדור החופשי לביתר ירושלים. 3 דקות בתוך המחצית השנייה. אדלי נותן לכדור הזה לצאת החוצה. אופק ביטון שקם מהספסל ונכנס, מוביל בטבלת הסטטיסטיקות של המנהלת בקטגוריה של אלוף המוחלפים. 13 פעמים הוא הוחלף, היום הוא עושה את הדרך ההפוכה מהספסל פנימה. ביתר ירושלים שוב מחסלת את הניסיון של הפועל ללכת קדימה. שועה מקבל את ביטון על הגב. אין כאן עבירה. שועה צריך לקום ולהמשיך לשחק. עכשיו הראל שלום נמצא בצד השני של העבירה, עבירה של קריאף שמזכה אותו בכרטיס צהוב. דקה 49, כרטיס צהוב לביתר ירושלים, מספר 24. השערים עוד אין לנו, אבל בארבע הדקות הראשונות של המחצית השנייה יש כבר עבירות. משחק קצת קשוח. עכשיו גלאזר להפועל. מלמוד. הראל שלום. גלאזר מחפש את בוטקה, אבל הכדור בכלל לא בכיוון שלו. שועה, קריאף, וקריאף מכניס כדור טוב מאוד לנחמני. נחמני ינסה לבעוט מכאן, קצת יומרני, וגלאזר נמצא שם. בתחילת הדרך כשהוא יצא עם הספרינט הראשון, הוא הרים את הראש, רצה לבעוט, ראה שזה לא מסתדר, אבל הוא התעקש על הביתה. למזלו זה גם נשאר אצל ביתה ולא סתם הלך החוצה.
מכריח פותח טוב את המחצית השנייה, כמה פעולות טובות, גם שתי חטיפות. אמנם הוא קיבל על הדרך צהוב, אבל הוא מאוד מעורב בדקות האלה במשחק. כהן, נכנס כדור טוב, יונה, שאתה שם את הגוף ומונע את זה. לא הגיע גם לסוף המהלך הזה יונה, אבל מאוד אהבתי את הילד הזה במחצית הראשונה. קודם כל ילד בן 18 שלא מפחד לקבל את הכדור ולבקש אותו. כל הזמן רוצה להיות במשחק, יש לו תנועה ללא כדור מצוינת, הוא בורח בזריזות לעומק, צריך קצת להתחזק, כמובן שהוא יצבור גם ניסיון, אבל בהחלט ילד מוכשר מאוד. ביטון, קריאף, תומה, ועכשיו הראל שלום, עובר יפה, בוטקה, והדיונה יורד ומרחיק את זה. השטה, יאו, גרצ'קין הולך אל יאו ומייצר לו כדור קרן. עשה עכשיו להגביה בסוף המהלך, אבל יאו במחצית הראשונה עשתה פה פריצה אחת גדולה והכניס כדור נהדר שבוטק היה צריך לעשות ממנו שער, ואתה שואל את עצמך למה הוא לא עושה 5-6 התקפות כאלה במחצית. אם יש לו את היכולת לעשות את זה פעם אחת, יש לו גם את היכולת לעשות את זה הרבה יותר פעמים. האם הפועל ירושלים תעשה את זה מכדור קרן? ישראלי עודף את זה. השטה. מלמוד, גוני, כדור לא מדויק, עכשיו הספריה, הספריה חשב על שוע שהגיע קצת מאוחר, אבל זה בכל זאת יהיה כדור חוץ לביתם. שלום, אספריה, ביתר יצאה יותר אגרסיבית למחצית השנייה ממה שהייתה בחצי הראשון, היא מרוויחה הרבה יותר כדורים באמצע ולא נותנת להפועל ירושלים כמעט לצאת פעם אחת אפילו קדימה. להוראות שמעביר אבוקסיס באמצעות הטלפון לאנשים שלו למטה על הספסל. וזה התרגום של ההוראות האלה. תגיד לו שזה בסדר, הבנתי. מזה מלמוד, אבל עוד שנייה הוא מסתבך ברגע שנתן לכדור לקפוץ שם על הדשא, הוא מאבד את היתרון של הכדור הראשון, אבל איכשהו זה נגמר בלי צרה. שועה מעיף מבט לצד שמאל
ומוצא את האיש הפנוי, והאיש הפנוי זה יונה, והוא בועט וסוחט הצלה מאדלי. סוף סוף השילוב הזה בין שואה ליונה כמעט מנפשר. ושוב פעולה נהדרת של שואה, מרים את הראש, הוא יודע שיש שם שחקנים ברחבה, אבל הוא הבין שהם סגורים ויהיה קשה למצוא אחד מהם, אז הוא נותן דווקא לאחור, רואה את ההצטרפות של יונה, ושוב הילד הזה מוכיח כמה כישרון יש לו. אספריה, מישהו צריך לבוא קרוב כדי לעזור לו, והמישהו הזה זה דהן, והפועל נחלצת מזה. קרוב ל-16,000 צופים באצטדיון. חתך לו את המסירה לתומה והופך בעצמו להתקפה נוספת של הפועל ירושלים, שני צהובים בעקבותיו, ובסופו של דבר כהן מוציא לו את הכדור. יש לו את הספריה, הספריה נותן לשואה רעיון, לחשוב על רעיון אחר. כן, אבל הספריה טעה, כי כל הקו היה חופשי והוא דווקא נכנס לאמצע, לאיפה שכל השחקנים חיכו לו, בזמן שגם גרצ'קין כבר פתח שמאלה והיה חופשי לגמרי. כהן טקה מפריע לו. דגני עושה את ההטייה, עכשיו מכניס את הכדור שטוח ובא כדי לקחת את הריבאונד. עכשיו קריאף, תומה, יונה, תומה, דגני, יונה, כהן, יונה, מישהו צריך לקחת את האחריות ולשלוח את הכדור לתוך הרחבה. יונה עושה את זה, אבל נחמני לא זרם איתו. כן, אבל הלך יפה מהר וזריז לעומק, השתחרר וחיפש איך הולכים לשער, והנה אופק ביטון. כן, ביטון. גם הוא אוהב ללכת קדימה. יש שלושה שחקנים להפועל ירושלים, אחד מהם זהו ביטון, אבל הוא לא מקבל את הכדור. שלושה שחקנים היו שם בתוך, באמצע הרחבה. יאו, מי שפצוע ולא יכול להמשיך זה טוגי, אפשר לראות אותו כאן ליד השופט. הנה גם השופט ניגש אליו עכשיו, כנראה שקרה לו משהו וגם ביקש להתחלף. אז בואו נשמע מגל מה קורה שם.
כן, טוגי כבר סימן לספסל קודם לכן שהוא לא יכול להמשיך, עכשיו הוא כאמור נשכב על הדשא, דורז'אן כאמור יחליפו, וזיו הרי ממש מבקש ממנו כל הזמן לעשות תנועת עומק בין הבלמים של ביתר ירושלים, ייכנס כאמור לבחורה שלו, מאוד מאוד מתרגש, והפועל ירושלים מקווים שהוא זה שיביא שער. אתם בוחרים את... מה אתם בוחרים? שער החודש, בבקשה. אלומלי, סל של פתרונות הנדסיים. כשזה טוב, רואים ישר. סקצ'רס, למה ללכת אם אפשר לרחף? עם נעלי סקצ'רס גלייד סטאפ פלקס, עכשיו בחנויות ובאתר. קמפטאון, חיים קלים בטיולים. אוהב איכות? אוהב ציון! דורז'אן, בן ה-29, פתח את העונה באשדוד, שיחק רק 5 משחקים, רק אחד מהם בהרכב הפותח, והוא שחקן הפועל ירושלים. עכשיו זוהי הבכורה שלו. השער היחיד שלו העונה היה נגד ביתר ירושלים בכפי הטוטו במדי אשדוד. אחד המשחקים הגדולים בקריירה של דור ז'אן היה בניצחון של בני יהודה על ביתר ירושלים לפני 3 שנים. הוא כבש צמד בתוספת הזמן כדי לתת לבני יהודה ניצחון. הנה הוא נכנס לבכורה שלו בהפועל ירושלים. גם שחקן שזיו אריה מכיר אותו טוב, כי הוא היה מאמן שלו בביתר תל אביב. בביתר תל אביב בת ים, תקופה שהוא היה חלוץ, חלוץ צעיר וטוב, שהפקיע לו מעט שערים. דורז'אן, מספר 16, בהפועל ירושלים, נכנס לתוך הרחבה ומחכה לכדור טוב מהבעיטה החופשית הזאת, שאותה ייקח בדש. ספקות, הכדור שלו. קריאף. ספריה. כהן. דני הולך לישראלי. מחצית שנייה טובה יותר של ביתר, השתלטה על המשחק, היא מחזיקה יותר בכדור, אבל ביום שניקולאי אסקו איננו, וביום שהספריה לא מספיק טוב, וירדן שוע רחוק מהשער, הוא מחלק הרבה מסירות טובות, אבל הוא עצמו רחוק מהשער, קשה מאוד לביתר ירושלים למצוא את הרשת, לפחות עד עכשיו. הנה הוא שוע. סוף סוף היה נדמה לנו שהוא עושה צעד לקראת הכניסה לרחבה, אבל הוא איבד את הכדור. יש גם ימים כאלה. בינתיים אנחנו 63 דקות ללא שער בדרבי הזה. אראל שלום. בוטקה. עבודה טובה של דגני. ישראלי נאלץ לצאת מהשער כדי לנקות את השטח, ועכשיו שוע שולח את הספריה. הספריה מרים את הכדור, נחמני ניגש לאף, ועכשיו תומה מכניס לנחמני, ונחמני נותן לתומה, ותומה, מה עושה תומה? בועט לבר השער! החוצה! החוצה! כן, אבל איום, איום והתקפה לא רעה, כמה מסירות טובות שם באזורים מסוכנים, בתוך הרחבה. בסוף המהלך תומה רוצה להמשיך את הרצף שלו, של הפקעת השערים. מסתובב טוב, משתחרר. גם ההפתעה הזאת שהכדור הולך לפינה הקרובה ולא לרחוקה. התחל להיות טוב, אבל לא מדויק. טוב בדרבי הזה ביציעים. הקהל של ביתר והקהל של הפועל מעודדים ושרים ללא הפסקה. בוטקה. ז'אן הולך ללחוץ.
שואה, אספריה, שוב בוטק עלי הפועל, ביטון, השטה, ז'אן מסמן שהוא רוצה את הכדור, אבל הוא יצטרך לחכות כנראה להתקפה הבאה. בוטקה. ירידה גדולה של הפועל ירושלים במחצית הזאת. בדש לא במשחק. בוטקה, שהיה מאוד פעיל בחצי הראשון, עשה הרבה פעולות טובות, קיבל הרבה מאוד כדורים, גם הוא נעלם מהמשחק. זאת הסיבה העיקרית שהפועל ירושלים כרגע לא שולטת במחצית. מחצית השנייה אלא ביתה ירושלים, דווקא היא השתלטה על האמצע. כדור הולך על שען, אבל ישראלי יודע לאן הכדור ילך, וגם הוא הולך לשם. תומה, הכדור לא מגיע לשוע. הלחץ שהפועל ירושלים עושה הוא לחץ טוב, עכשיו היא גם הוציאה עבירה. ובוטקה ליד הכדור, בדש מקפיץ אותו ישר לידיים של ישראלי. רוני, חילוף מעניין צפוי לנו בביתר ירושלים. נכון, סתיו נחמני הוא זה שמפנה את מקומו, ובר כהן זה שייכנס, ובאופציות ההתקפיות שיש כאן בספסה של ביתר, מה שמבקשים זה שדלילו אספריה ישמש כחלוץ המרכזי, ובר כהן בעצם יתפקד בקו ימין. עוד מעט התבצע החילוף הזה. עכשיו בינתיים ביתר ירושלים מנסה לצאת מהלחץ של הפועל. תומה יורד לעזור לשחקני הקו האחורי, אבל ביתר שוב מאבדת את זה, והשטה מוצא את ז'אן. ז'אן מוצא את בוטקה, בוטקה מפנה את עצמו לביתה ונתקל בדגני. ירדן שואה הפעם מאבד את הכדור. ז'אן, ועוד כדור לא למסגרת, ויש שם נבדל. כן, זה היה דור ז'אן, היה עם הניסיון של הביתה האחרונה והבדש עם אופק ביטון, ואז דור ז'אן שם בתוך הרחבה לא מספיק מדויק. סתם נחמני מסיים את תפקידו להיום. אתה יודע, הוא קיבל הזדמנות, אבל הוא לא קיבל מספיק כדורים. בחצי ראשון הכניסו לו כדור אחד טוב, ואז הוא בא לפינה הקרובה ונגח לא מדויק. בחצי שני הוא ניסה בכוח מרחוק לבעוט, כי זה הכדורים היחידים שהוא קיבל. אז אספריה, שגם הוא לא היה במשחק עד עכשיו, מתפקד כחלוץ. בר כהן נכנס ימינה, ובר כהן שחקן מצוין, רגל שמאל נהדרת. הוא ייכנס מקו שמאל הרבה לאמצע, כי זה מה שהוא אוהב לעשות. הוא הולך כל הזמן לעומק, הוא חושב כל הזמן על מסירות לעומק, והוא בעצמו הרבה פעמים חותך פנימה ובועט גם מרחוק. כן, וארבע מהמסירות שלו הפכו לשערים. יש לו ארבעה בישולים בליגה, עדיין לא כבש בליגה, אבל יש לו שער אחד בגביע נגד כפר קאסם לבר כהן. בינתיים הפועל ירושלים. האם יש כאן עבירה של דהן? יש עבירה.
קשה להפועל ירושלים. אנחנו נכנסים ל-20 בדקות האחרונות בדרבי. שחקני ביתר פוקחים עין במיוחד על דור ז'אן שמנסה להתמקם בתוך תיבת החמש. הראל שלום מגיע, לא, זהו ביטון, אבל הכדור הולך החוצה. יונה מתחיל את הריצה שלו ומקבל מבר כהן את הכדור. כהן עם הכדור לתוך הרחבה, הגנת הפועל מרחיקה. הנוכחות של בר כהן עכשיו עם המסירות עומק שלו יכולה לשחרר קצת יותר את ירדן שואה ללכת לעומק ולא לבוא לבקש את הכדור, כי עכשיו בר כהן וגם עידן יונה מבקשים את הכדור, ואז אתה רואה שירדן שואה הולך יותר קדימה לאזור של הספריה, זה יכול להפוך את ביתר ליותר מסוכנת. דגני, כדור שלו מגיע ישר אל גוני נאור, נאור הולך אל פיתון. המהלך הזה לא צולח להפועל ירושלים. תומה מגיע ראשון, יונה, דגני שוב נאלץ ללכת אל השוער שלו ישראלי שמעיף את הכדור לעבר בר כהן במחצית המגרש של הפועל ירושלים. בוטקה, יונה גולש אבל לא מצליח להוציא את הכדור לאדומים, וזהו השטה. השטה רואה שליפות לשער זה לא לעניין. שני שחקנים של הפועל ירושלים מחכים להרמה טובה. בוטקה מוציא את הכדור החוצה, יאו מוסר, נכנס לתוך הרחבה, המסירה לא באה, פעיטה באה, אבל החוצה. שוב בדש, שאוהב להיכנס מצד ימין עם רגל שמאל, תמיד מחפש את זה, את הירושלים מחכה לו עם שחקן או שניים כדי שלא יעשה את זה בקלות, גם הפעם מקשיב עליו, מצליח לבעוט, ולא מדייק שוב. כרגלו מחפש את המסירה הארוכה, יש לו שם את שואה ואת הספריה, ושואה הולך לאחור כדי להשיג את הכדור הזה, משיג אותו ומאבד אותו. לא מחצית ששואה ירצה לזכור, אלא אם כן ב-17 הדקות האחרונות הוא יעשה משהו שישכיח ממנו את הדקות קודם לכן במחצית הזאת. כהן לבר כהן, גני, גני צריך לרוץ עכשיו כדי לפוס את מקומו בהגנה, כאשר בוטקה מקבל את הכדור, מרים את הראש, רואה שלושה שחקנים שלו, היציע של הפועל ירושלים צועק פנדל, גרינפלד אומר לא, ובדש ינסה למצוא את אחד מארבעת השחקנים של הפועל שנמצאים בתוך הרחבה. ויש כאן שריקה, העבירה היא נגד הפועל. אתם בוחרים את השחקן המנצח עכשיו, בבקשה.
משרד הכלכלה בדק וקבע. בנק מרקנטיל, הכי ידידותי לעסקים. אתה מורחק 3 ימים לטורקיה. לך תחזור עם שיער. השתלת שיער אצל הילד גאיר, כוכבית 2127. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? אלטשולר שחם פנסיה. גולי נאור שמגיע מאחור, מגיע חזק, עושה עבירה. אין פה פנדל. גרינפלד קרוב, ראה את זה, צודק. השטה מנסה להסתובב. כדור לא בשליטה שלו וגם אין שם באמת עבירה. דגני שואל את גרינפלד למה הוא לא נתן לו עבירה קודם. ביציאה של דגני קדימה שהוא עשה את הדריבל הארוך הזה, בסוף הוא איבד לכדור, הוא חושב שהייתה עליו עבירה, גרינפלד אמר להמשיך. הדיון המתאושש בביתר ירושלים תכניס עוד מעט את ליאון מזרחי. דווקא עדי יונה הוא זה שיוצא כדי לפנות מקום לליאון מזרחי בין ה-20. אולי התעייף קצת, אולי כבר קשה לו, אבל כמו שאמרתי קודם, מאוד מאוד מוכשר הילד הזה. אהבתי את המשחק שלו היום, משחק עם הרבה ביטחון, כל הזמן בורח בלי כדור, לעומק, לא חושש לקבל את הכדור. יש לביתה ירושלים כישרון גדול בידיים, היא צריכה לדעת לטפל בו, לשמור עליו ולשפר אותו. אני חושב שהוא לא שלה, הוא מושאל בכלל. שאל? אבל, כן, נדמה לי שהוא ממכבי. לא, בר כהן ממכבי, סליחה. קריאף. לא עובד גם המהלך הזה. והנה כדור בין שניים, אבל השוער יוצא, השוער של ביתר יוצא ולוקח לפני שז'אן מגיע. כדור של שואה הולך אל אספריה, מרחקים גדולים מאוד בין שחקני ביתר ירושלים. אספריה שוב על הדשא וגרינפלד שוב לא שורק לטובתו. בר כהן כמעט מצליח להכניס את אספריה. עכשיו זה אוטומה, שופט לא שורק גם על זה. בדש רוצה את הכדור, מקבל ומוכשר. ז'אן מזרחי דגני אספריה, ואספריה הולך לעבר השער. לא הייתה לו הרבה ברירה, כי כל שאר הצהובים היו הרחק מאחור. פעולה טובה של אספריה, קיבל את הכדור דגני עם עוד יציאה יפה קדימה, והפעם מסירה בזמן. אספריה בזווית קשה, אבל אתה יודע, כשהכדור מתלבש לך, גם מפה לפעמים אנחנו רואים שערים. ניסיון לא רע בכלל. הראל שלום. דקה 80. האם נצא עם גול אחד לפחות מהדרבי הזה? לא,
אתה יודע, אנחנו מכירים משחקים שבשלבים האלה שתי הקבוצות רוצות לנצח בכל מחיר, ואז הולכות על כל הקופה. אני לא חושב שזה המקרה. אני חושב שפה שתי הקבוצות יותר יזהרו מלספוג עכשיו איזה שער ולהפסיד, מאשר ללכת על כל הקופה ולנצח. מלמוד ביטון בוטקה נכנס טוב מאוד בוטקה לכדור של ז'אן, מנסה להחזיר לו בר כהן, הופך אבל הופך לכיוון הלא נכון, לחץ גדול מאוד של שחקני הפועל ירושלים על קריאף, זה כדור חוץ הביתה. מבחינת הפועל ירושלים, בוא נראה רגע כאן את המהלך הזה של בוטקה עם כדור הרוחב, גם אם זה נוגע בסוף ביד זה בא מהגוף, זה הולך דרך הגוף, אני גם לא בטוח שאפילו הייתה כאן יד, אבל הפועל ירושלים לפחות יכולה להיות מרוצה מזה שבעשר דקות האחרונות היא חזרה עוד פעם להעביר את המשחק למרכז ולא באזור הרחבה שלה, השתלטה מחדש על האמצע ביתר די רחוקה מהשער שלה. שוב דגני הפורמט של ההתקפה הבאה של ביתר ירושלים יצא מדגני, ככה זה בדרך כלל, או שהוא מוסר כדור עומק, או שהוא עשה, עושה את מה שהוא עשה כבר כמה פעמים במחצית הזאת, הולך בעצמו, עובר את קו האמצע, נכנס לעומק ומחלק כדורים לחברים שלו, אבל בינתיים זה לא מביא לשערים. בוטקה עוצר את המסירה הזאת, ביטון משאיר להשטה, עכשיו הראל שלום, השטה, מלמוד, השטה, שלום, בוטקה, מכניס את הכדור בוטקה, אבל ההגנה של ביתר למדה כבר את המסירות האלה. וזה נגמר בסופו של דבר בעבירה. עוד כדור עומק של דגני, שואה, בר כהן נכנס לתוך הרחבה, שואה מחפש את הספריה, לא, השופט הקו מניף את הדגל, וואו, שער, היה שער נהדר, שאלה אם באמת היה פה נבדל, סוף סוף שואה במשחק מקבל את הכדור, לא יודע. צריך לראות אם הספריה, לא יודע אם הספריה בנבדל. יש שם שחקן של הפועל ירושלים ושחקן שהיה שלישי מהספריה. אני לא בטוח. שאולי היה כאן קו אחד, עבר לבדוק את זה. קודם כל כניסה נהדרת של הספריה, ו-
והקבעה הגדולה של ירדן שוע שברח שמאלה, מצא את עצמו חופשי לגמרי. אני לא נעול על זה שהיה פה נגדל. הספרייה אולי באה קצת מאחור. ריין שרייבר נמצא בעמדת עבר, הוא מדבר עכשיו עם גרינפלד. מה הוא אומר לו? האם הוא אומר לו משהו שיצריך את גרינפלד ללכת אל המסך ולראות האם הכוון שלו הניף את הדגל נכון? היה שם שחקן לפני אספריה שיכול להיות שהוא היה בנבדל, אבל אספריה נראה לי בא לא, דווקא מאחור. לא, השחקן הוא לא שייך. הנה, בוא נראה. הנה, השחקן זה בר כהן. אתה רואה את בר כהן? בר לא, כהן. לא, אבל בר כהן לא מעורב לא במהלך הזה. לא מקבל את הכדור בכלל, אספריה מקבל את הכדור, והוא לא בטוח בנבדל. השחקן הזה שמרים את היד, קשה לי לזהות אותו מכאן, הוא זה שכנראה היה בקו אחד עם אספריה. את זה צריך לבדוק. אני מניח שהסרגלים נשלפים שם בעמדת עבר, וגרינפלד מחכה. וכל השחקנים כמובן מחכים במתח. הם מודדים עכשיו את הקווים. האם היה כאן קו אחד? האם הדרבי הזה יוכרע בהחלטת ור? יש שער, היה קו אחד, ושחקני ביתר ירושלים חוגגים 1-0 לביתר ירושלים בדקה ה-86. והכובש הוא אספריה שעולה ל9 שערי ליגה העונה. פועל ירושלים החזיקה מעמד יפה, היו לפרקים רגעים במשחק הזה שהייתה טובה יותר, אז בואו ונראה. הנה הקווים. אין נבדל, יש שם שחקן של הפועל ירושלים, האחרון. כן, זה גלאזר. זה גלאזר, כן. ששובר את קו הנבדל. הוא זה שגם הרים את היד ומבקש אופסייד, אבל לא היה. כן, אז אני ראיתי במהלך הראשון שהספריה בא מאחור, ויש לנו פה גם ירדן שוע עם בישול עשירי, וגם אספריה עם שרצ'י. הזכרת שבעונה שעברה מלך הבישולים היה עומר אצילי עם 10. עומר אצילי עם 10, גם לפני שנתיים עומר אצילי עם 10. ובוא אני אתן לך עוד נתון. ירדן שוע, מספר הבישולים שלו בשתי העונות הקודמות ביחד היה 10. עכשיו יש לו 10 בישולים בחצי עונה. ועוד בישול גדול. ואמרת קודם, ירדן שוע ירצה לשכוח את המחצית השנייה, אבל אולי הוא יעשה פעולה שהוא יזכור. הוא עשה עכשיו פעולה שהוא יזכור. שוע מבשל את העשירי, העונה, אספריה כובש את התשיעי שלו, וביתר ירושלים עולה סמוך מאוד לסיום ל-1-0 בדרבי הזה. זה עוד לא נגמר, אבל זו תוצאה שבאמת לוקחת את ביתר ירושלים קדימה, קדימה לעבר המטרה שלה להיות בפלייאוף העליון. ביתר ירושלים ניצחה 3 מ4 משחקי הליגה האחרונים. קודם לקח לה 12 מחזורים כדי להשיג 3 ניצחונות. היא עושה 3 מ4 והיא קרובה מאוד לעשות 4 מ5, ופירושו של דבר רק הכיוון למעלה לעבר הצמרת. גרינפלד שורק כאן לעבירה והכדור יהיה של ביתר ירושלים. אנחנו נכנסים עוד מעט לדקה ה-90, כאשר איתי זדה הוא החילוף שמתבשל בהפועל ירושלים, ואתם בוחרים את השחקן המנצח. חברת המתנות שלי משווקת מורשת של מוצרי קבוצות הכדורגל הישראלי המובילות. איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ומצילים את הכדור. מוצרי חורף לא קונים סתם. נכנסים וחוסכים בסניפים ובאתר של ובינתיים עוד אתם בוחרים את מה שאתם בוחרים. הפועל ירושלים נשארת ב10 שחקנים, צהוב שני להשטה. כן, תראה, גרינפלד שרק לעבירה ישר, הוא לא התכונן להוציא להשטה צהוב שני, הוא שרק לעבירה. בא ירדן שוע ואמר לו, לך תראה איזה פציעה הוא, איזה כניסה הוא נתן לו. גרינפלד הלך לשחקן, ראה מה קרה, קרא להשטה והוציא לו צהוב שני. כי זה היה נראה לא חמור, אבל אתה רואה פה את השליחת רגל קדימה, ואז אתה מבין שזה בעצם... אתה רואה כאן גרינפלד לא הולך להוציא צהוב. הוא
הוא בסך הכל שורק לעבירה, אחר כך הוא ראה מה קרה. לא, לפעמים שורקים קודם לעבירה ואחר כך מוצאים את הצהוב, זה לא אומר. זה הצהוב הראשון. היום כבר אדום שלישי להשטה, בעונה שעברה היו לו שניים כאלה, אגב, פחות או יותר באותה תקופה של דצמבר-ינואר, אני רק יכול לקוות שהשטה את האדום השני שלו לא יקבל הפעם בינואר, ולא יקבל בכלל. אז הפועל ירושלים סופגת, והפועל ירושלים נשארת בעשרה שחקנים, והפועל ירושלים גם תעשה חילוף. ועד ביתר ירושלים עם חילוף כאשר מדמון ייכנס. גלאזר יפנה את מקומו לאיתי זדה, ששחק רק 12 דקות ליגה בחודשיים האחרונים. 6 דקות תוספת זמן. ביתר ירושלים מכניסה את מדמון על חשבונו של תומה. כן, הפועל ירושלים עוברת לשלושה בלמים, ככה נראה לי, הראל שלום, מלמוד ויאו, ישחקו כשלישיית בלמים. בשני המחזורים הראשונים, תוספת הזמן קבעה את התוצאות של הפועל ירושלים. נגד קריית שמונה, הפועל ירושלים ספגה שער שוויון בתוספת הזמן, היא כבשה שער שוויון נגד אשדוד במשחק האחרון ותוספת הזמן. האם היא תצליח לעשות את זה גם היום בדרבי? הנה ביתר ירושלים עם בר כהן, שואה מקפיץ את זה. זה היה ליאון מזרחי שכמעט וכבש, אבל הכדור ניטס בגופו של אדלי ומנע ממזרחי שער בכורה. ומנע משוע את הבישול ה-11 שלו העונה, כי עוד פעם משוע שם כדור גדול על הראש של שחקן. בר כהן. דן. קריאף. הכדור הולך לאיבוד, קצת יותר משלוש דקות נותרו לשריקה האחרונה בהחלט של גרינפלד. צ'ואה אספריה הכין כבר את הרגל, אבל הכדור לא הגיע אליו בסופו של דבר. שוב שואה. הנגיעה האחרונה שלו, ויהיה כדור שוער של הפועל ירושלים. קריאף. בר כהן הולך לעבר השער. בר כהן רחוק מהמסגרת. ז'אן מסמן כל הזמן לחברים שלו, תנו לי כדור, תנו לי כדור. מי שמקבל את הכדור עכשיו הוא בוטקה. נאור. בוטקה.
יאף צריך להעיף את הכדור לצד השני, זה מה שהוא עושה. בר כהן מנסה לצוד כדור בין השוער למגן. הפועל ירושלים צריכה למהר, ישרה לה דקה אחת. ביטון, נאור, שלום, ממהר עם הרמה לתוך הרחבה. איכשהו קרצ'קין נותן לכדור לקפץ מעליו. זה יהיה כדור חוץ להפועל ירושלים. נאור, מלמוד. ייתכן מאוד שזו ההתקפה האחרונה של הפועל בדרבי הזה. האם יהיה כאן שער דרמטי? מלמוד מקפיץ את זה. כן! שוויון! אופק ביטון! איזו דרמה בדרבי הירושלמי! דקה 96! התקפה האחרונה של הפועל ירושלים! ושוויון אחד של אופק ביטון. יותר דרמטי מזה אנחנו לא יכולים לבקש. ועוד בעשרה שחקנים, ומשחק שלישי ברציפות, שגם את זה הזכרת קודם. שני המשחקים הקודמים של הפועל ירושלים הוכרעו בדקה האחרונה של התופסת זמן, תוספת זמן. הם לא הוכרעו, התוצאה נקבעה בדקה 90. נקבעה, וגם היום. פשוט מדהים, אופק ביטון שיודע להתגנב מכף שני, גם מקבל כדור גדול ממלמוד ונוגח את זה בשקט, בחוכמה, ועושה פה שוויון שבאמת אני לא חושב שאפילו הפועל ירושלים האמינה שהיא עוד מסוגלת להציל את המשחק הזה. נגיחה מצד אחד לצד השני, איתמר ישראלי עומד קרוב לפינה הנגדית והפועל ירושלים חוגגת עם האוהדים שלה, והשחקנים של ביתר פשוט לא יודעים מאיפה זה בא להם. להשיג שער יתרון בדקה ה-85 ולאבד אותו בתוספת הזמן, עמוק בתוך תוספת הזמן. גרינפלד מוסיף זמן, אני לא יודע כמה, אולי יהיה זמן עוד לביתר ירושלים לעשות התקפה ולעשות את הערב הזה עוד יותר דרמטי. הכדור של דגני הולך פנימה לתוך הרחבה ובוטקה יוצא, זדה עובר, איתי זדה עם הכדור לאמצע, והרחקה של בר כהן לפני שהכדור מגיע לשחקני הפועל, וכך מסתיים לו הדרבי עם כמעט שער ניצחון של הפועל ירושלים. אבל בסופו של דבר שתי הקבוצות מחלקות את הנקודות, השמחה הגדולה היא דווקא של הפועל ירושלים שנמלטת מהפסד בשיניים. ואנחנו קיבלנו מחצית שנייה נהדרת, חצי שני היה מלא באירועים, ראינו פה שני שערים, שער אחד דרמטי בסיום, אבל קצב טוב, שתי הקבוצות שיחקו כדורגל לא רע, בסך הכל אפשר להגיד, באנו בהרגשה שהדרבי הירושלמי הוא דרבי שוויוני ואי אפשר לדעת מי ינצח בו, וככה גם אנחנו מסיימים את היום הזה.